כשהמרגלים חזרו מארץ ישראל, הם אמרו, הארץ טובה, אפס כי אז העם היושב במבצרים, וחזקו ממנו. מרגלים ראו את העוצמה של העמים שיושבים בארץ, והם מאוד מאוד פחדו. ובאמת, כמובן שהייתה להם טעות גדולה, והטעות של חטא המרגלים הולכת עם עם ישראל 3,000 שנה. אנחנו משלמים עדיין על הטעות הזאת. ובאמת מה היה הטעות? הם ראו עוצמה, הם ראו עוצמה רוחנית, עוצמה גשמית, הם הבחינו שעם ישראל באמת לא מסוגל כרגע להיכנס לארץ ישראל ולעמוד במלחמות האלה ובהתמודדויות האלה. אבל הם טעו, והטעות גדולה מאוד ואנחנו משלמים עליה. עד היום אנחנו משלמים על הטעות של חטא המרגלים. ומה הייתה טעותם? הטעות של המרגלים הייתה שמעם ישראל בכלליות ומכל אחד מאיתנו באופן פרטי לא נדרש להיות גיבור ולנצח את המלחמות שכפי שאנחנו מבינים בעולם הזה. מאיתנו נדרש אמונה. ברגע שליהודי יש אמונה, לא הוא מנצח את המלחמות, הקדוש ברוך הוא מנצח לו את כל המלחמות. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מה תצעק אליי על ים סוף, מה תצעק אליי דבר על בני ישראל וישאו. ברגע שהתחזקו באמונה בי, אני כבר יפקע את הים, אני כבר אלחם במצרים. וזה יסוד מאוד גדול בחיים שלנו, בין אם זה דברים שקשורים לחיים הפרטיים שלנו, בין אם אנחנו בכל מיני מצבים של כללות, נזכור תמיד שלא עלינו מוטלת המשימה לפתור את הבעיות, לנצח את המלחמות, להתגבר על האויבים. המשימה שלנו בעולם הזה זה להאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, שומר עלינו, והוא ילחם לנו את המלחמות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.